שלום לכם. חשבתי לדבר קצת על ענייני חנוכה, על הסגולה המיוחדת שיש בנר חנוכה. באמת האדמו"ר מסלונים, כשהוא מדבר על חנוכה, הוא מדבר על היכולת של הנר הזה, של נר חנוכה, להאיר מקומות חשוכים, מקומות נמוכים. ויש באמת מנהג שאני מציע גם לכם, אני משתדל לעשות את זה, שבהדלקת נרות, אחרי שכולם שמחים ורוקדים, למצוא כמה רגעים שאדם יושב עם עצמו ומסתכל ממש בתוך הנר, בשלהבת הנר. יש איזו סגולה מיוחדת, איזה זמן שיכול לתת כוח. מה הכוח שהוא יכול לתת? כמו שאמרנו, הכוח של נר חנוכה להאיר מקומות אחרים בנפש. בואו ננסה להסביר את זה קצת יותר. אז בספר שלו, נתיבות שלום, האדמו"ר מסלונים, מביא בפתח אחד המאמרים את דברי הרמב״ם, שמצוות נר חנוכה, מצווה חביבה יד מאוד. ובאמת הוא מתפעל מהביטוי היפה הזה של הרמב״ם, והוא שואל, מה החביבות הזאת? למה נר חנוכה? ובאמת אנחנו יודעים שהיום כל עם ישראל, גם מי שיותר קרוב, גם מי שיותר רחוק, כולם אוהבים את המצווה הזאת. מה מיוחד בנר חנוכה לעומת נרות אחרים או מצוות אחרות שאנחנו מכירים? באמת האדמו"ר מסלונים עורך השוואה בנר שבת לנר חנוכה. בואו תחשבו אתם רגע, מה ההבדל בנר שבת לנר חנוכה? הבדל אחד, איפה מניחים? איפה מניחים את הנרות? אנחנו יודעים שנרות שבת, סמים, מרכז, הבית, להעיר, המטרה גם שיהיה אור, בסדר, במקום מרכזי, בולט בתוך הבית, שולחן שבת. לעומת זאת נר חנוכה, על פתח ביתו, נכון? אבל מבחוץ. נכון? אנחנו שמים את זה מחוץ לבית. זה הבדל אחד, המיקום, המקום הגיאוגרפי שאני מניח את הנר. מקום, הבדל שני, מה הגובה? איפה אני, כן, איפה המקום הפיזי, באיזה גובה אני שם את הנר? נר שבת הוא במקום גבוה, יציב, בולט. נר חנוכה, שמים אותו במקום נמוך, 10 טפחים. בסדר? גם, שוב, הבדלים בין המיקום, בין איפה אני שם, ממקם את האור הזה. הבדל נוסף שהוא מביא שם, זה באמת סוג השמן, סוג הפתילות, השמנים שבהם אני משתמש לנר הזה. אנחנו יודעים שבנר שבת יש חוקיות במה מדליקים ובמה אין מדליקים. מדליקים רק בנרות, שאנחנו יודעים שהפתילה תימשך יפה והשמן הוא מן המובחר. לעומת זאת בנר חנוכה מותר גם בשמנים אחרים, גם בשמנים פחות זקים, פחות, כמובן שעדיף בשמן זית זך, אבל לא חייבים. מה ההבדלים האלה? למה נר שבת הוא במקום בולט, בשמן טוב, מקום גבוה, במרכז הבית? ונר חנוכה הוא בחוץ, בשמנים פחותים, במקום נמוך. אומר אדמו"ר מסלונים, יש שני מקומות בעבודת השם, או בכולנו. יש את התקופות או הזמנים או המקומות בנפש שזה אור עליון, שזה אור מלמעלה למטה, שהקדוש ברוך הוא מסייע לנו מתוך המקום הגבוה שאנחנו נמצאים בו. תקופה רוחנית טובה, זה נר שבת, שהכל טוב ואנחנו בתוך הבית והאור גבוה והשמנים טובים. החידוש של נר חנוכה ושם החביבות שלו, זה שנר חנוכה אומר שגם כשאני במקום נמוך, וגם כשאני פחות מ10 טפחים, וגם כשאני מחוץ לבית, כי לא מכניסים אותי פנימה, וגם כי שמשהו התלכלך והשמנים לא מספיק טובים, גם אז אפשר להעיר. נר חנוכה, בכלל, חג חנוכה הוא מגיע בחורף, כשהלילות ארוכים, והחושך מתגבר, ולכולנו יש זמנים כאלה, שיותר חשוך, שפחות מואר, נר חנוכה, מצוות חנוכה בא להגיד שהקדוש ברוך הוא תמיד איתנו. והוא נמצא והוא מאיר אותנו גם במקומות הנמוכים, גם בזמנים הקשים, גם כשלא הולך לנו. אז תנסו גם אתם, אני מקווה שגם אני, באחד מלילות חנוכה, לשבת ליד נרות החנוכה, להסתכל בתוך הלהבות האלה, ולחשוב על מקומות בנו, איזה תכונה שאנחנו לא שמים לב אליה מספיק, כי אין לנו כוח לתקן אותה. לנסות להעיר איזה אדם שהתרחקנו ממנו, כי הקצר יש שם משהו חשוך, ואולי היחס שלנו לעצמנו צריך להעיר אותו מחדש. זה הכוח של נר חנוכה, גם מול הקדוש ברוך הוא, גם מול עצמנו, גם מול המשפחה ואחרים, למצוא את המקומות שהם לא מושלמים, שהם חסרים, שהם השארנו אותם קצת בחוץ, ולנסות לתת להם אור חדש. שיהיה לנו חנוכה שמח, שנדע להאיר מקומות רבים בנפש. חנוכה שמח.